את לישון. כתבה ריקי זקן. רק לישון כעת צריך. כדי שיהיה מחר בבוקר רענן. כדי שלא אהיה עצלן. רק לישון כעת צריך. כי הגוף רוצה לנוח והעיניים עייפות. הגוף רוצה לנוח, לאגור כוחות. רק לישון כעת צריך. שיהיה מחר בבוקר מבריק. כדי שמחר לא אפעק בכל. רק לישון כעת צריך, וזה הכל.